אנחנו מתחילים לפתור את בחינת הבגרות שאלון 801 מקיץ 2017. הדבר הכי טוב שאתם יכולים לעשות לעצמכם זה להיכנס לאתר הגורים בתפריט הראשי לפתרון בחינות, לאתר את הבחינה הזאת, להדפיס אותה, לנסות להתמודד לבד, ורק אם אתם נתקעים ואתם צריכים עזרה, רק אז צפו הפתרון. העבודה העצמאית שלכם היא הכי חשובה. יאללה, בואו נתחיל. ביום א' יצאה לטיול קבוצה של 45 אנשים. מחיר ההשתתפות בטיול היה X שקלים לאדם. ביום ב' יצאה לטיול קבוצה של 50 אנשים. המחיר לאדם ביום ב' היה נמוך ב-8 שקלים מהמחיר לאדם ביום א'. הסכום הכולל ששילמה הקבוצה ביום א' שווה לסכום הכולל ששילמה הקבוצה ביום ב'. אנחנו צריכים למצוא את X. אנחנו נחשב את הסכום הכולל שכל קבוצה שילמה, נעשה משוואה לסכום הכולל ואז נשווה אותה, כי הסכום הכולל שווה. אז אם אנחנו יודעים ש-X שקלים עלה לאדם ביום א', אז הסכום הכולל של קבוצה ביום א' זה 45 כפול X, מספר האנשים, כפול המחיר לכל אדם. וביום ב' יצאו 50 אנשים, אבל מה הם שילמו? הם שילמו X פחות 8, 8 שקלים פחות מהמחיר לאדם ביום א'. זה המחיר ליום א', X. ופה הם שילמו 8 שקלים פחות. חמישים אנשים כפול הסכום. ואומרים לנו שהסכום הכולל שווה בין שתי הימים. אז אנחנו גם נשווה. זאת המשוואה שלנו. אנחנו נפתח סוגריים באגף ימין. ואנחנו נעביר אגפים. את ה-50, אנחנו 50x נעביר לאגף שמאל כדי לבודד את המשתנים בצד אחד, את ה-x'ים בצד אחד, ומספרים בצד אחר. אנחנו בעצם נעשה פה מינוס 50x. מינוס 50x ועוד 45x שווה מינוס 400. ועכשיו כדי למצוא את X אנחנו נכנס פה קודם כל את האיברים הדומים, את ה-X'ים, ונחלק במינוס 5 את שתי אגפים. אנחנו מחלקים במינוס 5 כי X מוכפל פה במינוס 5. אנחנו רוצים למצוא כמה X1 שווה. תמיד אנחנו מחלקים במקדם של X, במקרה הזה זה מינוס 5. מינוס 400 לחלק למינוס 5, קיבלנו 80, כי מינוס לחלק למינוס זה פלוס. קיבלנו ש-X שווה 80. אז אנחנו מדברים על כסף, כי אנחנו מדברים על סכום של כסף, אז אנחנו נגיד שמצא את X, אז אנחנו נגיד X שווה 80 שקלים. אף פעם אל תשאירו מספר בלי יחידות. זה עלול להוריד לכם נקודות במבחן. זהו, זה התרגיל הראשון ואנחנו עוברים הלאה. שני גננים פרסמו בעיתון השכונתי הצעות מחיר עבור סידור הגינה. הצעתו של הגנן ארז, 500 שקלים לייעוץ ועוד 35 שקלים לכל מטר גינה. הצעתו של אלון, 60 שקלים לכל מטר גינה, הייעוץ כלול במחיר. לפניך שני גרפים המתארים את שני הצעות. איזה גרף מתאר את הצעתו של ארז? הצעתו של ארז זה גרף מספר 1, כי אנחנו רואים שיש פה 500 שקלים ללא קשר לגודל הגינה, ואחר כך 35 שקלים. סעיף ב', מהו שטח הגינה שעבורו הגננים ארז ואלון גובים אותו מחיר? אנחנו רואים שהגרפים שלהם נפגשים בנקודה הזאת, כלומר מה זה אומר נפגשים? יש להם את אותו מחיר,
1,200 שקל, ואנחנו מדברים פה על 20 מטר גינה. מה המחיר במקרה הזה? כמו שאמרנו, 1,200 ש"ח. למשפחת לוי יש גינה ששטחה 100 מטר. מי משני הגננים מציע הצעת מחיר זולה יותר עבור השטח? עד כאן הסרטון החופשי. המשך הסרטון זמין רק למנויי אתר הגורים. אני מזמין אתכם להצטרף לעשרות תלמידים שכבר נהנים מהתכנים ושהצליחו לעבור את הבגרות בזכות הלימודים דרך האתר. אתם תצפו במאות סרטונים שמסבירים לכם את כל החומר בצורה מאוד מאוד פשוטה, מרמת הבסיס ועד רמת בחינות בגרות, כולל בחינות מתכונת, הרבה מאוד תרגול ופתרון מלא של בחינות בגרות משנים קודמות. וגם אם אתם נתקעים באיזה תרגיל, אתם יכולים לשלוח לנו וואטסאפ עם התרגיל, ואנחנו נעלה סרטון מותאם אישית לצרכים שלכם. לפרטים לגבי השירות הזה, כנסו בתפריט הראשי ל-VOD, Video On Demand. אנחנו מאחלים לכם המון המון בהצלחה.
22 מעלות. אחד נקודה שש מטר. זאת אומרת, BC שווה שורש 220.